שלום, שמי פליקס. ברוכים הבאים למדריכים שלי. תירשמו לערוץ בסוף הסרטון. תעשו לייק ושיתוף אם אהבתם. או דיסלייקט, אבל תירשמו בתגובה מה לא אהבתם. שאני אשפר לסרטונים הבאים. אז בואו נתחיל. כמו שאתם רואים, הכנתי תמונה שעשיתי בפוטושופ לפני ההקלטה. אנחנו נעשה משהו כזה. נעשה אותו דבר. עכשיו, כמו שאתם רואים, זה התמונה היא בכמה שכבות. יש פה את היער, יש פה את האריה, יש פה את השם שלי שזה טקסט, יש פה אותי, יש פה שלוש תמונות, אחת בתוך התיק שזה האוטו שהוא מתנגש, אותו המשטרה שהוא מתנגש במכוניות אחרות, יש פה יער ויש פה בניינים. בואו נראה לכם את זה פה שאתם תראו יותר טוב. Curves. הנה רשום לכם פה. את זה אני מקווה כי זה אנחנו לא צריכים. השני הוא היה בטעות פשוט. טוב. אז מה שאנחנו נעשה, נפתח מסמך חדש. אני אפתח אותו 1500 ל-1500 כי אם אתם רוצים שזה יעלה לפייסבוק כתמונת פרופיל פייסבוק, בשביל להעלות את זה לפייסבוק אתם חייבים שהרוחב והגובה הם יהיו זהים אחד לשני. למשל, סתם דוגמה, פייסבוק פרסמה שהפרופיל שלהם צריך להיות 720x720 פיקסלים, אז אני בדקתי את זה. אם תעשו 1500 על 1500, 2000 על 2000, 3000 על 3000, זה לא משנה, העיקר שיהיה מדויק, לא חייב שיהיה 720. וזהו. ככל שהתמונה יותר גדולה, אז האיכות שלה יותר טובה. טוב. אוקיי. אני אחזור לפה. אני, בשביל לחסוך בזמן, אני פשוט יעתיק את זה, את השכבה הזאת. אני לוחץ עכשיו Ctrl T בשביל להקטין את התמונה. הרחקתי קצת עם קונטרול מינוס ליד הפלוס בשביל שאני אוכל להקטין את התמונה. אני לוחץ עכשיו שיפט ואני מזיז עם העכבר בשביל שזה יוקטן עם פרופורציה, שלא יהיה לי למשל ככה, אתם מבינים? שלא יהיה ככה, שיהיה עם פרופורציה, אתם רואים? לא משנה לאן אני אזיז את העכבר, הוא עם פרופורציה. למעלה או על אוקיי במקלדת, נשים את זה פה. עכשיו, מה בעצם אני עשיתי? אני אסביר לכם מה עשיתי. הייתה לי שכבה רגילה שהיה רקע מסביב, אני פשוט גזרתי את עצמי עם מטה הקסם. בסדר, גזרתי את עצמי עם מטה הקסם. אתם רואים, אתם ככה יכולים לגזור. סתם נותן לכם דוגמה, אתם רואים, הוא כבר עקף אותי. ומה שאני פשוט עשיתי אחר כך, לחצתי על שכבה חדשה. ברגע שאתם לוחצים על שכבה חדשה, אז הוא יפתח לכם
שבשחור זה מה שהוא מחק, מה שבלבן זה מה שמופיע פה בשכבה. הנה, כמו שאתם רואים פה. אני אלחץ עכשיו Ctrl D בשביל לבטל את הסימון של מטה הקסם. מה שעכשיו אני אעשה, אני פשוט אביא את כל הקבצים מחדש. עכשיו שימו לב, אני לא פותח באופן את הקבצים שלי. מה שאני אעשה, אני רוצה שכל הקבצים שלי יתווספו, יגיעו לאותו מסמך. אז מה שאני עושה, load files into stack. הכנתי כבר את הקבצים מקודם. איפה הם? הנה הם שעשיתי. אני אראה לכם, לחצתי על התחתון ביותר, אני עכשיו אלחץ בזמן שאני מחזיק שיפט ולוחץ עם העכבר על העליון ביותר, ואז הוא מסמן לי את כולם. עכשיו אני עם העכבר פשוט לוקח וגורר אותם לשכבה הפתוחה שפתחתי מקודם, פשוט משחרר. עכשיו כולם הגיעו לפה. מה שאני עושה בשביל שיהיה לי סדר בבלגן, אני מכבה את כולם, מדליק את עצמי. עכשיו איפה היה לי פה יער ירוק? לא הבאתי את זה. בשביל שהפיקסלים לא יהיה בעיות עם הפיקסלים, אנחנו חייבים לעשות convert to smart object, בגלל שהמסמך הוא קטן מאוד, ואם אנחנו נגדיל אותו כשהוא קטן, אז התמונה תהיה מטושטשת ולא יפה, והפיקסלים יאבדו קצת מהערך שלהם, התמונה תצא מעוותת. אז ברגע שאנחנו עושים convert to smart object, כמו שהראיתי לכם מקודם, לחצתי פה convert to smart object, אז השכבה תהיה שכבה חכמה והיא תדע איך למתוח את עצמה בצורה מאוד מאוד מדויקת. אז מה שאני עכשיו אעשה, אני לוחץ Ctrl T בשביל להגדיל את השכבה, להזיז אותה לפה, פשוט אמתח אותה ככה. צריכה להיות מאחוריי, אז מה שאני עושה, אני לוקח אותה למטה, והנה עכשיו כשאני רוצה להזיז את עצמי, אני לא מזיז את עצמי כשאני נמצא על היער, אני מגיע ולוחץ עוד פעם עליי, ואז אני מזיז את עצמי ככה. אוקיי, עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה בעצם להכניס את התמונה של היער ואת התמונה של הבניינים. בתוך התמונה שלי. אז מה שאני עושה, אני נמצא עכשיו על הבניינים. אני אזיז אותם קצת למעלה.
שאני עושה בעצם, אני צריך שהשכבה שלי, השכבה שהיא גזורה, אני פשוט לוקח עשיתי את זה ככה, לחצתי, אם אתם לא הבנתם, לחצתי קונטרול, אני אעשה את זה עוד פעם, לחצתי קונטרול D בזמן שאני עומד על השכבה למסכה, על השכבה שהיא מסכה, פה אתם רואים? לא פה, אני עומד פה על המסכה עצמה, לוחץ קונטרול וקליק בעכבר השמאלי. כמו שאתם רואים, המסכה מופיעה פה. אז עכשיו מה שאני עושה, אני פותח למסכה. עכשיו מה שאני עושה, אני עומד על זאתי, ואני גם כן צריך שגם לה יהיה מסכה, אני לא ישר לוחץ על המסכה. אני לוחץ גם פה ככה, ועכשיו אני לוחץ על המסכה. הנה, אפשר לעשות את זה בעוד שיטה. השיטה השנייה זה ללחוץ Alt והתמונה תיכנס ישירות אליי, וללחוץ מלמעלה Alt וקליק בעכבר כשאתם עומדים בין שתי התמונות האלה, בין שתי התמונות. מה שהיא תעשה, פשוט תכניס עכשיו את התמונה הזאת לפה, כי זאת היא כבר נמצאת עליי. עכשיו, מה שטוב בזה, בלי לעשות מסכה, שאתם בעצם יכולים להזיז את התמונה מבפנים, אתם רואים? לאן שאתם רוצים. ומה שעשינו מקודם, אתם לא יכלתם להזיז את התמונה מבפנים, כי אתם בעצם חתכתם אותה, עשיתם מסכה, וזהו. אתם לא יכולים להזיז אותה, כי כבר חתכתם את התמונה. אז זה הרבה יותר טוב. אתם יכולים לשחק, לשים את התמונה איפה שבא לכם, איפה שנראה לכם. הנה, אני נראה לי, אני אשים אותה פה ככה, ואם אני אכבה את זאת, אני אגיע לפה, אני אעשה את זה ככה, זה היה ממש יפה. עכשיו שם לב שתמונה אחת יכלה לצאת ממש ממש יפה, רק זאת. טוב, אז אני עכשיו בעצם עושה לשכבה הזאת, אני עושה גם כן מסכה, ולשכבה הזאת אני עושה גם כן מסכה. למה אני בעצם עושה לשתי השכבות האלה מסכות? בשביל שאני אוכל למחוק אותן. טוב, עכשיו כשהשחור למעלה, פה, כשאנחנו פותחים מסכה, יש לנו שתי שחורים פה. השחור זה מוחק, הלבן זה מחזיר את מה שמחקנו בחזרה. אם אתם תשימו לב, כשאני אלחץ פה, אין לנו פה שחור ולבן. יש לנו פה לבן וירוק, אבל אם אני אבחר פה, אז גם כן זה יתחלף. אתם רואים? טוב, אז בואו נחזור לשחור. רואים איך שלחצתי פה, זה חזר להיות שחור ולבן, כי הפוטושופ יודע שאנחנו צריכים למחוק, שזאת מסכה. אתם רואים פה אין, כי כש...
כשאנחנו עומדים פה אנחנו לא מוחקים. תשימו לב, זה מאוד מאוד חשוב. כשאני למדתי פוטושופ, המון פעמים הייתי מנסה למחוק מפה ובעצם אני לא מבין למה אני מצייר ולמה אני לא מוחק. וכשהייתי עושה כאילו שחור ולבן גם כן מפה, אבל אני עומד על התמונה הזאת פה, אז עדיין זה היה פשוט מצייר על התמונה שלי ואני לא מבין למה זה לא עובד. ובסוף אתם תבינו שאתם עם הזמן והניסיון שאתם צריכים לעמוד על המסכה בעצם ואז אתם מוחקים. טוב, בואו נמשיך. אז מה שאני עכשיו אעשה, אני פשוט אמחק. אז בשביל למחוק אתם חייבים להיות על בראש. הבראש הוא נמצא פה, הנה הוא, אתם רואים, אבל אני אעשה, ילחץ על בי במקלדת. עכשיו שימו לב שאתם לא על 100%, כי אם אתם תהיו על 100% אתם תמחקו את התמונה בשנייה אחת. עכשיו מה שאני אעשה, אני אתחיל למחוק. אני אעמוד פה למעלה על המסכה ועכשיו אני אתחיל למחוק, אבל אני אשים לב שאני בעצם לא על 100, כי זה ימחק כל נגיעה של 100, היא מוחקת 100%. אז אני אעמוד על 20-22. בואו נעשה את זה ככה, אני עכשיו אתחיל למחוק. עכשיו אני בעצם את התמונה של האריה אני אשים אותה מאחוריי.
עכשיו יכולים לעשות שכל התמונה תשתלב כאילו היא תמונה אחת. אתם פותחים תמונה חדשה, שכבה חדשה, סליחה, שמים אותה למעלה, הכי למעלה שהיא תתלבש על כולם. אתם הולכים לגרדיאנט, גרדיאנט, הנה פה. עכשיו פה אתם יכולים לבחור איזה גרדיאנט שאתם רוצים. יש לכם, בוא נגיד את זה, אני את האמת אוהב הכי הרבה את זה. עכשיו עוד דבר אחד חשוב פה, לפני שאתם עושים את הפעולה שאני אראה לכם אותה תכף, אתם יכולים לבחור איך אתם רוצים שהגרדיאנט שלכם יישב על התמונה. יש פה כל מיני אופציות. לפני שאתם מותחים קו, אז תבחרו אופציה שאתם רוצים. בוא נגיד אני אבחר את זה, זה נראה לי מעניין. הנה, אני לוחץ על העכבר ופשוט מותח קו מלמעלה למטה. אתם יכולים משמאל לימין מכל מקום שאתם רוצים. משחרר, זה הגרדיאנט שיצא לי, התמונה לא נעלמה, אל תדאגו. אנחנו צריכים ללכת לשלב את התמונה. אז כמו שאתם רואים, אני פותח אותה פה, ואז יש לנו מעברי שילוב. ומה שאני אעשה, במקום לא, בשביל לא לבחור אחד אחד, אני פשוט עם הגלגלת, כשאני נמצא פה על הנורמל, אני עם הגלגלת מגלגל. אז זה הגיע לי לסוף, אז הנה ככה, תסתכלו איזה דברים יפים, אפשר ככה, וואי מאמן. אפשר גם לבחור את זה ככה, סתם דוגמה להשאיר את זה ככה, ופשוט ללכת לאופסיטי ולהוריד את האופסיטי, שזה גם אופציה. נשאיר את זה על זה, זה הכי יפה. אם לא אהבתם את זה, יש עוד דרך. אתם פשוט מוחקים את הגרדיאנט הזה. אני לוחץ עכשיו דילט כשאני עומד, כשהשכבה הזאת מסומנת. על הפח הזה אתם יכולים ללחוץ, או שאתם יכולים לגרור לפח. יש שתי אופציות, אחת לגרור לפח, אחת ללחוץ על הפח. אני אלחץ על הפח. טוב, אז נפתח עוד פעם שכבה חדשה. עכשיו שימו לב, אני רוצה ללמד אתכם עוד טריק אחד חשוב. כשאתם עומדים, בוא נגיד פה, סבבה? עכשיו אתם תלחצו על שכבה חדשה, השכבה החדשה תבוא מעליו, מעליו, אתם רואים? היא באה מעליו. אז אם אתם רוצים שהשכבה שלכם תהיה תמיד עליונה, אז אל תלחצו איפשהו פה, תמיד תשימו לב שאתם עומדים פה על השכבה העליונה, ואז אתם לוחצים עליו. אם אני עכשיו אעמוד פה ואני אלחץ על עוד שכבה חדשה, אתם רואים? התווספה לפה. ואם אני אלחץ פה על עוד שכבה חדשה, אז היא תבוא מעל הטקסט. בסדר? אז זה מאוד חשוב. אני שנייה אמחק את כל השכבות החדשות.
עכשיו יכולים לעשות זה פשוט לקחת את הגרדיאנט עוד פעם, למתוח קו, אבל ככה, בצורה הזאת. אתם רואים מה קרה? הוא עכשיו בא לחסום. ועכשיו לנסות את מעברי השילוב. אשאיר את זה ככה, אני פשוט אבוא לפה, יורד קצת את האופסיטי. הנה ככה, זהו. הנה איך שעשיתי את זה מקודם, אתם יכולים לראות, אבל עשיתי בלי הגרדיאנט, ואתם יכולים לראות שלמדתם. תעשו לייק, שיתוף או דיסלייק, אבל אם אתם עושים דיסלייק תרשמו לפחות בתגובה מה לא אהבתם בסרטון. נתראה בסרטון הבא. תלמדו, פוטושופ זה דבר שיעזור הרבה, והוא ממש תוכנה ברמה מאוד גבוהה שכיף פשוט ללמוד ולעבוד איתה. שיהיה לכם יום טוב וכל טוב, נתראה בשיעור הבא. ביי.